אז המהר"ל מפראג אומר שאין שום בעצם מצווה או תורה שאנחנו יכולים לעשות כדי לפעול שהגאולה תבוא. כי התורה והמצוות והתפילות שלנו זה יכולה לפעול על המציאות שאנחנו מכירים, על המציאות הקיימת, מתקנת אותה, מעלה אותה. אבל מציאות הגאולה זה בכלל מהות אחרת לגמרי. אז אם כך, מה אנחנו יכולים לפעול לעניין של הגאולה? זאת אומרת, הוא אומר יסוד מאוד גדול ונפלא מאוד. הוא אומר, כל מה שאנחנו יכולים לפעול לגאולה זה לרצות את הגאולה. למעשה, רק הרצון שלנו והתפילה שלנו, שבורא עולם יגאל אותנו, זה הדבר היחידי שאנחנו יכולים להיות קשורים בעצם עם פעולת הגאולה. כי היא כל כך גבוהה וברגע שאנחנו לא מתעוררים מספיק, אז הקדוש ברוך הוא פשוט מעורר אותנו. הוא מזעזע אותנו כדי ש... וזה צריך לדעת, זה מחטא אדם הראשון עד שיבוא משיח צדקנו, העולם מפתה אותנו. ויש המון דרגות ורמות כמה הוא מפתה אותנו. לדוגמה, יש כמובן תאוות, עבירות וכן הלאה, אבל גם בתוך הקדושה, ברגע שהמציאות היא נוחה ורגועה, מה עכשיו, מה העניין של הגאולה? למה אני צריך... זאת אומרת, אם לבן אדם יש דירה שהוא צריך 4 חדרים, אבל יש לו 6 חדרים, הוא צריך נניח 10,000 שקל בחודש, יש לו 15,000 שקל בחודש, בפרט אם יש לו גם מכונית חדשה, כל שנתיים זה, יש לו איזה הסדר, שכל שנתיים זה, יש לו, תלוי מה שהוא אוהב, גרמנית, יפנית, לא משנה, יש לו כל שנתיים מכונית חדשה לגמרי, וברוך השם, האישה מאוד רגועה ונוחה, והילדים טובים, ויש להם ציונים טובים, ומתנהגים יפה, מה העניין שלו לגאולה? מה יעורר אותו בכלל לגאולה? הכל בסדר, הכל טוב, הכל רגוע. יש מצווה, השם שכינתך לציון? טוב, נגיד את המילים האלה. ונרזה עינינו בשובך לציון ברחמים. הוא מתפלל 18, אז הוא יגיד את המילים האלה. אבל איפה, אין פה נקודה של לב. אין פה נקודה של התעוררות פנימית לרצות את זה. ולמעשה, כל המאורעות של החיים שלנו, בכלל ובפרט, גם כל המהלך של העולם, זה להביא אותנו ללב. מה גם ללב? תצעקו על הגאולה. לכן גם אחת הסיבות, כלומר שיש הרבה חשבונות שאנחנו לא יודעים וכן הלאה. אבל אחת הסיבות של הזעזועים הגדולים שאנחנו עוברים בשנים האחרונות, בפרט עכשיו כל מה שקרה, זה לעורר אותנו שנבין שהעולם הזה זה לא התכלית. לא להירדם בתוך הרגיעה והשלווה של העולם הזה. עכשיו, הטבע של האדם להירדם, להירגע, הכל בסדר, אז זה כדוש בעשה שלא יהיה הכל בסדר. אז העיקר זה שלא להירדם בתוך כל המציאות הזאת. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.